טוב, אז דיברנו קודם על המשך, או אחר הדרישות, המשמעות של המשמעות של המשמעות מהמהדר, המוכחה שמסתם להצמיע את עצמם. עכשיו, אנחנו יודעים שהרבה מאוד בעולם, ובוודאי בארץ, מביאים לציטוט בלי הכסף, יש כמה חומים שאתם בונים לך דבר על המדידת הציטוט, ואני לא מדבר על פיפורט, יש שם ההוכחה של פיוט, סדר, ובדידוי, או היא יכולה אולי להיות לרדת סטורציה, זו עוד אפקט פעם.
אם ההתקר היה חיובי, החולה לא עושה, אם ההתקר היה חיובי, ובמקרה הזה, במקר הזה, שפשוט ניקח פה, אז עשו רבע סולדה, וקודם כל השתמשו בערך לשליש פחות. והסתכלו על המייס. המייס פרי סבאגון היה גבוה יותר בהתך אר גייד מאשר באנג'ו גייד, הבדל שנשמע לאורך שנה. לאורך שנתיים. עכשיו, זה יפה. וההסבר הזה היא נובע ממה ה-natural outcome, מה ה-natural history של לזיה לא סיגניפיקנטית, שלא מתאים בה, מה ה-natural history של לזיה סיגניפיקנטית, שלא מתאים בה, ומה לזיה, מה ה-outcome של לזיה שלא מתאים בה. אז באותו מודו, לזיה לא סיגניפיקנטית, שלא מתאים בה, יש הרבה 1% בשנה סיכוי להפסיקה בה, MI, וזה סיגניפיקנטי שלא תביא בה נשאר. ובאמת שאתם מתאים, אם היא הייתה סיגניפיקנטי או לא, בערך שלושה. זאת אומרת, אם נכנס לסטנדר שלא היית צריך, העלית את המייס מ-1 עד 3, ואם מצד שני לא טיפלת לגבי זה, שהיא סיגניפיקנטי, אני העלית מ-3 עד 5. ולכן ההסבר לניטרל אאוטקאם בסטאדי של גיידד על ידי אנדרוגרפיה בלבד היא מכיוון שאתה מטפל גם בלזר שלא היית צריך לטפל, אתה גם מחפש חלק מהלזר שהיית צריך. אתה מבין את זה מ-50 עד 70% הגיאוגרפי, שליש מהם הם פוזיטיב לאפקט. לעומת זאת, מ-70 עד 90% שליש מהלזר הם מפרנסים. אתה לא מתחיל בשליש מהלזר שאתה צריך לתחיל כמו סיגניפיקנטי, ואתה מתחיל בשליש מהלזר שאתה לא צריך לתחיל. ולכן אני תראה אותם, ולכן מסבירים את האאוטקאם הזה, את היותר טובים, בפייל אחד, ובקאבי, וכולי על ידי האנלוגיה הזאת של סיגניפיקנטי טובה. עכשיו, הבן שתיים בדק משהו אחר, הוא לא בדק גישה, אלא עכשיו רנדומיזציה לסיגניפיקנט לאפקט אוסטי. זאת אומרת, היו שתי קבוצות, לקחו עוד פעם, 1,000 ומשהו חולים. כשה-FFR היה שלילי, החולה הלך למדיקל פי. כשה-FFR היה חיובי, משמע לפחות לזה אחת, אם FFR מתחת ל-0.8, עשו רנדומיזציה של החולה לטיפול. בסדר, לעומת טיפול. זה לא מדיקל דרך. ומה מצאו? אלה אגב נכנסו לרג'סטרי, החולים של רשימות נקבעו, והחולים שעברו רנדומיזציה נכנסו לרנדומיזציה. אז ככה, מה שאתם רואים, ה-outcomes הכי טובים, היו כמובן שהרג'סטרי, חולים שלא היה להם איפה פעם חולים, זה לא שחולים מהפרסטרים, זה לא חולים בעיקר מהפרסטרים, ה-outcomes שהם מצוינים, אין לך איפה פעם, יש איפה פעם, אין לך איפה פעם, תעזור אותו בשקט, הוא לא זה כבר. הקבוצה השנייה היה אלה שעברו PCI. אלה שעברו PCI, FFR-Driven, האאוטקאם שלהם היו מקבילים לקבוצה שלהם נגטיב. ולמי היו תוצאות פחות טובות? תוצאים פחות טובים. ואלה שעברו מדיקל תרפי על סיגניפיקנט, על סיגניפיקנט. מצוין, פחות טובות, זה באמת. אבל זה פעל אוקט משמע, death and mind ונדל. ה-registry patients הם אוקטס מצוינים. החולים שתוכלו ב-FFR גיידים, ואני תוכלו ב-FFR גיידים ולא תוכלו, האלה באוקטס פחות טובים ולא היה שם בדיקת, ותזכרו שאתה אפשר לתקר שמצא מוקדם בגלל חולים. ואז כתב וויליאם בולדן, מי שלא מכיר את השם, הוא האיש שכתוב על הקוויג'
כתב את המאמר, את כתבת האדיטוריאל על המאמר, בין שתיים, which is more enduring, fame or color? הוא כתב, as a neutral effect, lack of depth, MI, and the lack of a significant sustained treatment effect have on the reduction of angina beyond 6 months leave more questions than answers. אז הבין שתיים מרדה, יש פחות מייס, ואפשר להשאיר חולים בבית, ומוכר את זה לדעת, אם אין לך איזה פעם, ותגידו את זה כל להשאיר את החולים בבית, יש לך פחות, מי להסביר לך את זה, יש לך את זה כבר פחות, אבל אתה לא מודע, אם אתה לא יודע, אם אתה פחות עצמת אחר. ולכן, הדפינטים, אתם מקווים, אנסר, בשאלה הזאת, זה באמת, כמו שאריאל אמר, זה ההסכימי אתה, שזה אתה אולי הכי קשור שאני מדבר של קרדיאולוגי לעבוד. רגע, איפה הרעה? שמי שמתפתח לנו? לא, אתה הייתה לא יודעת, לא, לא, אני חושבת את זה. אם יש לך, אם אין את זה סדר, גם בפרק שלה, אתה חייב את זה. אבל אם יש לך סדר שתוכלה, לא, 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 יש לך שוב. עכשיו, האיסקימיה פאג לוקח חולים של stable colony disease עם איסקימיה מוכחת, לא מיילד איסקימיה, מודרט או סביר איסקימיה מוכחת בבדיקה לא מתבייזת. עושים את CT אנגיו, כמו שאריאל אמר, בשביל למנוע, ובשאחד לוודא שיש מחלה קלינית ולא מדובר בדיקות פוזיטיב סטטים, אחד, בשביל למנוע את האופציה שיש significant high risk anatomy כמו לפני disease. אם יש להם אלג' מלאנטומי, הם עושים אורגניזציה. ל-medical therapy או ל-revascularization על סמך המוצאת פנטור ולא עושה את ה-medical therapy והגישה הזאת היא גישה, היא לא לצנתר את החולה ולהחליט או לא, כך שכאן המצנתרים לא יהיו חלק מהתמונה ונוכל באמת לקבל דיבי, המושג לגבי האם איסקמיה, בגלל איסקמיה, אבל איזה פנטור יעזור, פנטור או ניתוח, אני חושב שזה קולט דיבה, כן? זה גישה נשאר לחולה עם איסקמיה. הפייק שלו שלא נדבר כרגע, עכשיו, כמה מילים על סיפור בניתוח. יש לי כאן סוגיה כואבת שאתם תשמעו עליה לא אחת, אבל נשמע שמי שיבחן עכשיו יהיו שאלות גם בתחום הזה. בואו נניח לרגע שאנחנו הולכים ואנחנו מטפלים בחולים בגלל איסקמיה. מה אנחנו עושים? סיפור או ניתוח? PCI או ניתוח? אז, וכמובן השאלה השנייה, אני שואל, האם סוכרת השנייה על ההפתעה הזאת? אז תראו, אם אנחנו מסתכלים על מטה-אנליזה, לא עובר כל המחקרים, אלא מטה-אנליזה של מחקרים שבדקו PCI מורכבים מעל 7,000 חולים, אין הבדל בחלוטה, אין הבדל בדק לתת למייקרון, כמו שאנחנו מסתכלים, תמיד אמרנו, יש equivalent outcome, אם אתה שואל כולל, בטוח כמו שלא מעטים לזה. ואז מגיע הבחור ישראל הזה, רון גרנן, מניו יורק, ויש לו רג'יסטרי ענק של ניו יורק סטייט. למה יש לו רג'יסטרי ענק? כי כל מי שעובר PCI או קאריג' של ניו יורק סטייט הוא טיפה. כל מי שעובר, ואז הוא מסתכל. והוא מסתכל על החולים עם טריפל וסל דיזיז, עם פרוקסלינטים, ומראה ככה, זה לא unadjusted, זה adjusted לבייסליין של החולים, הוא מראה שקוויג' יש סרווייבל בנפיט כעבור 3 שנים של 5% אבסולוט סרווייבל בנפיט 5%, כן? 89-84, 5 מתוך 20, זה 5% יותר טוב, סרווייבל שלהם. עכשיו זה מאוד חשוב, אבל זה פר מטר סטט. הוא עושה את זה אחר כך אינטרוול מיטנט ובגלל דבר מיטנט אותו דבר. אז מה? והנה עוד רגיסטרי שלי מספר צירוף של חולים, הסרט רגיסטי, כמעט 190 אלף חולים, תסתכלו על זה, השנה הראשונה, קאביץ' פחות טוב, נגיד יותר. אבל כעבור 4 שנים, סיכון יתר של 20% גמור, אם אתה עובדה כמעט כסף טכניקה של אחד. עכשיו, לא, זה לא, זה הסרט רגיסטי. זה לאחרונה, אתם שם. 2012 מדברים. זאת אוכלוסייה, זאת רגיסטרי של עוד, זה מלטי וסל, מלטי וסל. עכשיו, כשמסתכלים על הקאבל של PCI, אז מסתכלו, אמרנו שאין הבדל, אבל כשעושים, וזה
תראו פעם ראשונה בבאלי, שיש הבדל בתמותה בין אנשים שעדים PCA וטאבלט, אבל הם רואים, אבל גם כשעושים מסתכלים על כלל המתחילים, עושים מבנה חלונית, אבל שלא רואים את כל טאבלט, אז יש הבדל בין PCI, האפל של PCI נמכה ובקבלות סיפורתי, באופן יחיד פרוטנטי. ואז מגיע סינטקס. סינטקס פלאט זה מחקר סופר סופר חשוב, שבדק 1,800 חולים, טריפל וסל דיזיז, 28% דיאבטים, שיש להפר הגדרה, היו נגיד, יפיצו את החולים האלה, והכניסו להם עניין בסטנטים, 4.6 סטנטים לבן אדם, משהו כמו 86 מילימטרים של סטנט לכל אדם, זה חולים חיילים, זה חולים שאנחנו בדרך כלל לא מבחינים אפילו בפיזיה, אבל אין הכל. שיש פה החולים עם מעל 100 מילימטרים של סטנט, ומה ה-outcomes? בדומה לכל פרמטרים הרנדומליים בעבר, ה-outcomes equivalent. בשנה, PCI ו-Cabbage, outcomes are almost dead, stroke MI, אותו דבר, רק כבר כרגיל. רבע הסטורידה של יותר מפוצה של ה-PCI, שזה אמור לא מתרשים את זה, זה חלק מהפרוצדורה. אנחנו יודעים שהכלים יחזירו, אבל מה, זה שקורא את הבטר הזה, ויקרו את הבטר הזה, ויקרו לחתוך שם, אין חולה שיש שיעור מתנהל יותר. מה החוכמה של הסינטקס? הסינטקס לא אמר 1-2-2-2-2-2, והסינטקס עכשיו סקורים הרבה יותר. כלומר, כך כל הצירות שיש לחולה הזה, בין אם אתה מתכוון את הדבר ובין אם לא, ותעשה לו סקור, שסקור הזה כולל בעיקר את הקומפלקסיטי האנדרוגרפי וטיפול מיקורי. זאת אומרת, האם זה קלסיפה? האם זה פרוקסימני? האם זה בייפוקיישן? האם זה בייפוקיישן? בטור האפוקה, האם יש תורים שם, האם זה דרי פוקה, האם זה CTO, זאת אומרת, הוא לקח את הדברים האלה ובנה סקור, ואז חלקו את כל האנשים יותר דבר. ותסתכלו מה קורה. אז הנה, עשית את סקור עד 22, זה נורא כאן 22, 32, אז עד 22 זה לא עשית את סקור, 12 אנשים קוראים את ארכה. בסדר? אינטרמידיאט טרטל בשנה, כי הוא לא סיגניפיקנטי, זה קצת פחות יפה מזה, אבל זה עדיין לא סיגניפיקנטי, כן? או, אם אלה לא נכון, לא נכון, כשיש לכם סיטר סקור גבוה, האאוטקאם של החולים יצא את הכל טוב. דבר מעניין שאני רוצה רק להדגיש לכם, מה שהסיטר סקור טרייל עשה, זה עוד שינוי פרדיגמה. אם עד הסיטר טרייל עשינו אנפרוטקטיב לפני, אבל לחולים בני 80 וכאלה שלא עושים ניתוח וכו', עשית קצת הראה לנו שכשיש לך isolated left main וכשיש לך left main to one left main, התוצאים ב-PCI עדיפים על כך. וזה בעצם אחד הדברים שעובדים, יחדים עוד מון רגיסטרים, זה מקוריאה, מקוריאים, שעובדים את ה-PCI ל-LED ל-left main כאופציה דיאבית ודיאבית. במקום איתו, אם פעם ראינו left main כמחלה שהיא total כירורגית, היום רק הדיסטל הוא סרטיקל מזיז וגם זה ברוב המובן. בואו נסתכל על ה-5-year-old, יש לי כבר הרבה מידע על הסינטקס, כשאנחנו מסתכלים על ה-5-year-old, של death struggle of mind, ההבדל בסך הכל הוא גם בכל הקבוצה אין הביטוי גדולה, אבל בסביבות 4% הבדל ב-combined outcome. בואו נסתכל על הלא סינטקס יותר טק, וכל החולים בטריפל וסל דיזיז, E0.21, E0.43, עדיין, ב-5-year, אם יש לך לא סינטקס טוב, זה לגיטימי, לעשות פיציה ולא פחות, ולכן שהאוטקאם זה פחות יותר טוב. אבל, ברגע שיש לך סינטקס טוב, מעל 22, אתה נכנס כאן למשך השינטקס טוב. האוטקאם זה בסינטקס טוב, אבל קשה להבין שגם הדור הזה יצא את זה לדבר על ההתחלה. כן, זה לא יכול להיות שאתה נראה את זה מיוזיין, אבל לא את האינוביישן ולא את זה קבוצה הייסטרית. ובדי לגבי קבוצה עם הייסטרית.
עכשיו, אמרנו שיש בעיות סופרטיביות. עכשיו, בכל התואל, אנחנו מסתכלנו קצת גרוב על הרציפור על המלאבה הסופרטיבית. עכשיו, לאחרונה, נחקר חשוב, מיומד מ-2012, הטריגון תואל. הטריגון תואל לקח את חולים סוכרתיים ובאם הקודם. 1900 סוכרתיים, בעיקר טרנסוסייטר, מין סינטקס כמו שהחולים היום לא חושב בשביל זה, אבל הוא לא נמוך, 26 ושלושה וחצי מזיות וכו'. ואפשר לראות את ה-early outcome, 30 יום בשנה, PCI מורכבת, אפשר לראות שהמקס בשנה היה לטובת PCI, דסקה לטובת ה-coverage עם פחות מקס בצורה מובהקת, אבל נותר אותו דבר, MI פחות ב-coverage, וסטוב יותר ב-coverage. כן, נכון, נכון, נכון. אבל התמותה הייתה מלאבת. לעומת זאת, תראו מה קורה, במוקד הנורצל כבר שהפק של המוכן יש לו שלושים ולשנות אין שום דבר. אבל תסתכלו כשהחולים מתחילים להתרחק מהאירוע, אנחנו מתחילים לראות מוכן דנטי, שהוא אפילו מגיע למוכן סטטיסטית של כבר חודשים. זה לא מסגרו, אתם לא יכולים לשפוט סרט פרטי על הסטטיס ראשונה. שתיים או שלוש. אתם חייבים להסתכל לא יותר, והמאמר שקורה כאן מפריד הוא מאוד מדהים. והמדברים כאן לא יותר מהאופן שאתם יודעים שנראים יותר טובים באופן מיוחד. בחמש שנים, עשר או שש עשרה, שישה אחוז, אפסו את מורטליטי בנפיט בחמש שנים, כנראה נגיע לגבי MI. אנחנו יכולים להפסיק כאן, הברי הוא לא מחקר ש... חייבים אותו, ונשמע.